אני מתכבדת להזמין את סגן אלוף העולם ואלוף אולימפי, רב אומן בוריס גלפן, שמכבד אותנו זו השנה השנייה בתחרות. חברים יקרים, ברוכים הבאים לתחרות השנייה, לזכר חיילים שנפלו בכל המלחמות של סטודנטים באוניברסיטה שנפלו במלחמות קשות. ותודה רבה לרקטור פרופסור אלברט, לצוות, לאוניברסיטה, שזוכרים את הגיבורים שלנו, שמתקדמים שחמט. ובהצלחה לכל השחקנים, השחקנות, ונתראה בשנה הבאה.